סום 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 ייבדף, סום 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 ייסגר, סום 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 תגיד לי מה אתה בוחר, סום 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 ייבדף, סום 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 ייסגר, סום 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 תגיד לי מה אתה בוחר, סום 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 ייבדף, סום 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 ייסגר, סום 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 תגיד לי מה אתה בוחר, סום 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 ייבדף, סום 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 ייסגר, סום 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 תגיד לי מה אתה בוחר. סום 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 ייבדף, סום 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 ייסגר, סום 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 תגיד לי מה אתה בוחר, סום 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 ייבדף, סום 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 ייסגר, סום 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 תגיד לי מה אתה בוחר.